Turchansky with the Real News in Tel Aviv, Israel. This week, the Israeli media spiked in its coverage of Israeli-Iranian tensions, with front-page articles gracing major newspapers every day. The Israeli daily Ma'ariv ran a poll showing 41% of the public surveyed believed that only a military attack would stop an Iranian nuclear program. Yediot Achronot quoted Israeli Army Chief of Staff as saying that Israel must prepare for a multi-front war. His words were delivered at an award ceremony for reserve duty soldiers and came only 4 days after the Israeli army stopped militants from entering the country after they had killed 16 Egyptian soldiers in a coordinated attack in the Sinai desert. Israeli Channel 2 ran an interview with the Chief of Staff, Benny Gantz. אתה בעד תקיפה באיראן אם יהיה צורך? אני בוודאי צריך להשאיר את כל האופציות על השולחן, ובוודאי צריך להכין את כל האופציות שהן תהיינה אמיתיות, שהן תהיינה יסודיות, שהן תהיינה חזקות. אבל ברשותך רוני, את הבעד ונגד, אני מעדיף לעשות בפורום היותר מתאים. Last week, Ephraim Halevi, the former head of the Mossad, Israel's external intelligence agency, said in a televised interview that the next 12 weeks are very critical in trying to assess whether Israel will attack Iran with or without American backup. This week, Channel 10 ran a summary of who in the Israeli government still supports such an action and who opposes it. האם אכן נערכת ישראל לתקיפה באיראן, או שמדובר בתרגיל ההונאה הגדול ביותר שידענו? בשבוע שעבר פרסמנו בחדשות 10 שהרמטכ"ל גנץ מתנגד לתקיפה. כך או כך, אם ירצה נתניהו להחליט על תקיפה, הוא צריך רוב אצל השרים. בשמיניה, לפי הפרסומים איזון הדין, נתניהו וברק וככל הנראה גם שטייניץ תומכים, ליברמן מתנדנד, ומנגד מתנגדים השרים יעלון, מרידור, בגין ואלי ישי. השמיניה היא רק גוף מייעץ. הפורום המחליט המצומצם ביותר העומד לרשותו של ראש הממשלה הוא הקבינט. גם שם מניחים כי התיקו יישמר. יש פה שתי עמדות ברורות, עמדת ראש הממשלה ושר הביטחון מול עמדת הדרג הביטחוני, וזאת עמדה מנוגדת. תראה, יש פה התנגשות מובהקת בין הדרג המדיני ואומר שני אנשים, נתניהו וברק, לבין המסה הקריטית של מערכת הביטחון בהווה ובעבר, אני אומר נגד האינטליגנציה הביטחונית. יחד עם זאת, בשבוע האחרון, הדרג המדיני עושה דיסקרדיטציה לצה"ל ולמערכת הביטחון חסרי תקדים בתולדות המדינה. אומרים שהם מכינים מצגות, כסתח, מכינים את עצמם לוועדת חקירה, אם הם רוצים שיתפטרו או שהם שבויים בקונספציה. זה מסה של סף דיבה, סף השמצות של דרג מדיני מוגדר נגד דרג ביטחוני מוגדר. עכשיו תראה, גם התומכים מדברים רק על עיכוב, רק על דחייה, לא מעבר לזה. כולם כמעט מסכימים שבסוף לאיראן תהיה פצצה. זאת אומרת, זו רק שאלה של זמן. For the Real News, I'm Leah Turchansky in Tel Aviv.